לעילוי נשמת מונירה צמח, מונירה בת חזנה. נעמוד כולנו, נקבל עלינו עול מלכות שמיים. אני אגיד פסוק ואתם תחזרו אחריי בעזרת השם. נעמוד כולנו, אני אגיד שמע ישראל, נקבל עלינו עול מלכות שמיים, ובזה נעלה את נשמתה בעזרת השם, ברשות הרבנים שליטה כמובן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. כאשר אנחנו אומרים אנא השם הושיענה, אנא השם הושיענה, אנא השם הצליחנה, אנא מכם, כל אחד יבקש על הישועה שלו בפרט ועל הישועה של כל עם ישראל בכלל, אין בהצלחה ואין בישועה. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. בעזרת השם כל האויבים שלנו, רק בזכות התורה הקדושה, רק בזכות שמע ישראל, רק ככה עם ישראל ינצח. יהי רצון לפני אבינו שבשמיים שיהיו אלו אדיבי התורה ששמענו מפי הרבנים שליטה, מפי הנכד היקר, לעילוי נשמתה של מונירה בת חזנה, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצערותנו ויפרוס סוכת שלמה עלינו, ויקוים בנו הפסוק בלע המוות לנצח, ומחר השם דמעה מעל כל פנים, אמן ואמן.